ולכן אנחנו נסתכל על מה שקורה בוול סטריט. חדשות הבוקר, 17 לספטמבר, 2024, בואו נתחיל. אז שלום ובוקר טוב לכולם, 17 לספטמבר, 2024, החדשות הראשונות של הבוקר, ואנחנו מתחילים עם הגרף הזה. אני מיכה מאמריקה, וכרגיל, שום דבר פה הוא לא ייעוץ פיננסי. 67% מהאנשים שנשכרים ב-CME Fed Watch Tool, מעריכים שהפד יוריד ריבית ב-50 נקודות בסיס. הטבלה הזאת צריכה להטריד אתכם, כי אם הוא יוריד ב-25, זה אומר שיש הרבה מאוד אנשים מאוכזבים. מצד שני, אם הוא יוריד ב-50, יש עדיין 33 אחוז שהם מאוכזבים, ולכן זה צריך להטריד אתכם לא מעט. מצד שני, השוק כרגע רחוק מלהיות מוטרד, ה sp 500 בפרימרקט, או, או כרגע ב-all time high C. כל הזמנים ובעצם פורץ את קו השיאים היורדים. איזה חדשות מעניינות יש לנו? מה קורה למניות אחרי שמורידים הורדת ריבית ראשונה שצפויה לקרות מחר בתשע בערב? לייב מיוחד, לא הייתי מפספס. הדרמה תהיה אדירה. שנים מסוימות אנחנו עולים, שנים מסוימות אנחנו יורדים, שנים מסוימות אנחנו עולים. בקיצור... תבחרו איזה צד של הגרף אתם רוצים וככה תדעו איך לנהוג. ובכלל, השוק ב-36 שעות הקרובות יהיה מאוד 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 תנודתי. יהיו עליות, יהיו ירידות בוולטיליות יותר גבוהה מבדרך כלל. תהיו חכמים ואל תתפתו לשום כיוון. אל תתלהבו להגיד אני עושה שעות, או אני עושה זה, או אני עושה זה. תהיו חכמים, תדעו התנודתיות תהיה גדולה. אמזון, אינדי ג'סי, דיברנו על זה בלייט נייט וגם בסרטון הבוקר, מחזיר את כולם למשרד, הוא עושה עוד כל מיני פעולות. חוץ מלהחזיר את כולם למשרד, הוא גם מרכז קבוצות עבודה שיחשבו איך חותכים או איך מורידים שכבה ניהולית שלמה. מה שמטה בעצם עשו בשנה שעברה, אמזון עושה השנה. לטעמי אמזון עושה את זה בצורה יותר מדי מסודרת. פחות מדי, מה שנקרא פאונדר-לד, להיכנס למשרד, להגיד, תורידו את כל השכבה הזאת, היא נגמר. כמובן, זה יעבור בצורה הרבה יותר קלה, זה גם יותר מתאים לאופי של אנדי ג'סי, אבל אני חושב שבמצב הנוכחי, אמזון, יאללה, תתתתת קדימה, אפשר להתקדם קצת יותר מהר. לדוגמה, מנכ"ל חדש נכנס לסטארבקס, המנכ"ל, שהיה, לא המנכ"ל, זה שאחראי על כל נורת אמריקה, מייקל קונווי עוזב את תפקידו. זה לקח חמישה חודשים. לא עשו ועדה, לא חשבו על זה. טק-טק, בום, וזהו. אינטל, אחרי כל החדשות החיוביות, הרי בסוף זאת אינטל, מפסידה את המכרז לפלייסטיישן 6, היא אומרת שהיא לא רוצה להפסיד כסף על אה, השבבים בתוך פלייסטיישן 6, יכול להיות שהיא צודקת, יכול להיות שלא, אני מזכיר לכם שהבוקר אינטל אמורה להתחיל להיסחר עם החדשות הטובות ששמענו לגביה, והמנייה כרגע... פלוס 3.6, כל מי שצפה בסרטון הבוקר היינו בפלוס 10%. זאת אומרת, חיוביות חיוביות, אבל שימו לב, בפרימרקט מוכרים את החדשות, לא מתלהבים מזה, יתר על המידה. פריים דיי של אמזון הוכרז באוקטובר, בשמיני לאוקטובר ובתשיעי לאוקטובר, לאוקטובר, יהיה פריים דיי מבצעים של דברים שאנשים כמובן, לא יודע אם צריכים או לא, אבל מבצעים. זה עוד אחת מהסיבות לתנודתיות. בנק אוף אמריקה מפרסם היום שהחוסר הוודאות סביב הורדת הריבית היא הגבוהה ביותר שהייתה אי פעם. אנחנו נכנסים ל-36 שעות דרמטיות שהמשקיעים הגדולים, האנשים שמשלמים להם כסף כדי לדעת הם בחוסר ודאות, הם לא יודעים יורידו ב-25, ב-50, מה פאוול יגיד, מה הוא ירצה, ואנחנו צריכים להבין שזה... זה חלק מה... ממה שצפוי לנו. צפוי לנו עליות או ירידות, אנחנו לא באמת יודעים. ממש ממש לא יודעים כרגע. ומטה, הדבר היחיד שהיא יודעת זה שהיא לא רוצה שהרוסים יתערבו במערכת הבחירות האמריקאית, ולכן הם חוסמים את RT מפייסבוק, מאינסטגרם, כדי לא להשפיע. מייקרוסופט מודיעה בלילה, בסיום המסחר של אתמול, על הגדלה של הקנייה החוזרת של המניות ל-60 מיליארד דולר, ב-60, או ל-סליחה, ל-60 מיליארד דולר, ומעלה את הדיבידנט, שימו לב, לא ל-10%, לא לקפוץ ולהגיד, למה לא קיבלתי 10% דיבידנט? היא מעלה ב-10%. זאת אומרת שאם היא חילקה, נגיד, 20 סנט, היא תחלק עכשיו 22 סנט, אוקיי? היא מגדילה ב- לא ל- ב- שימו לב לזה, זה חשוב. מספיק אחד שיראה את הכותרת הזאת ויגיד, מה? סמכנו דיווידנד במייקרוסופט, החברה השתגעה, אני מעביר את כל הדיק לבנקל, אז לא. נדבר על זה עוד מעט. אלה האנליסטים. אופנהיימר, אומר NVIDIA איזה טופיק, בנק אוף אמריקה, חוזר ואומר אמזון איזה ביי, ברנסטין. חוזר ואומר שטזלה זה לא חברה רצינית, הוא, הוא קבוע אומר את זה, אז זה לא ממש חדש. רדבורד אטלנטיק משדרגת שופיפיי, טיגר שופ, סטיפל משדרגת לייטיס, LSEC, מיזוהו מתחיל לסקר את דל ואומר ביי, נותן ביי, ג'יי פי מורגן משנמכת, ויה סאט, מורגן סטנלי חוזר ואומר ורג'ין גלקטיק, איז נוט Underweight, CITY, Names, Analog Devices, Top Peek, A.D.I. הוא הטופיק. ג'פריז משדרגת ביונטק, B.N.T.X, U.B.S. אומר שג'פריז זה ביי, וג'פריז אומר שהוא אוהב את U.B.S. סתם, לא, הוא לא אוהב את U.B.S. אבל זה היה נראה טוב. אפלאבין! איפה כל נשות האפלאבין שהסתבכתי איתם? שימו לב, UBS משדרגת אפ לבין לביי מניוטרל. מעניין למה? אולי כי היא פרצה את הקאפן הנדל? לא, אבל הם לא מסתכלים על הגרפים, ממש לא. הם כותבים את זה מתוך ניתוח של אקסלים. RBC משדרג את אמראק, אמרק, משדרג את לייב נובה, מורגן סטנלי חוזר ואומר, וולמארט צריך להיות אוברווייט, מורגן סטנלי אומר שמייקרוסופט אוברווייט, בנק אוף אמריקה מוסיף את פלנטיר. ל-US1List, פלנטיר עלתה ב-20% מאז שהודיעו שהיא נכנסת ל-S&P 500, וזה הנקודה שכמובן אנשים מתחילים לדבר על פלנטיר, וזה כנראה ימים בודדים לפני שביום שני היא תיכנס ל-S&P 500 ותראה את חזרה 15%, אז רק תיזהרו. BTIG, Defiance Healthcare, ברקליז משודר, וואו, כמה, היום הם לא הפסיקו לכתוב מכתבים. ג'פריז משנמך את סולארג'. Given significant handwin in Europe. אה, בקיצור, הוא לא אוהב את סולארג'. טוב, לא נורא. בנק אוף אמריקה חוזר ואומר, קרוואנה איזה ביי, הוא משדרג את יולד פאקרד, הוא משדרג את ג'י אי ורונה, ורנובה, סליחה, ואלה המניות של זאת במיוחד הבוקר. מייקרוסופט עולה ב-2%, אתם יודעים למה סולארג' יורדת ב-6%, אתם גם יודעים למה זה קרה. משונמכת אינטל, לא עולה ב-7%, פחות דל עולה בעקבות השדרוג, שופיפיי עולה בעקבות השדרוג, פלאטר. יצא לו משהו, מה סלייטלי היאר, לא מעניין. אפלאבן ממשיכה לעלות, בקוז ווילאבן, וגאנט מקבלת שדרוג. אלו היו החדשות הראשונות של הבוקר. אני רוצה רגע להגיד משהו לאנשי החדשות לפני שאני עובר ללייב. אנחנו ב-36 שעות מאוד מאוד תנודתיות. תנודתיות זה לא אומר שקורסים, כמו שלא אומר שעולים תודמון. תנודתיות זה אומר... שיש קבוצות רבות של אנשים שלא יודעים כרגע מה יקרה. לא יודעים אם יורידו ב-25 נקודות בסיס, או ב-50 נקודות בסיס. לא יודעים מה ג'רום פאול יגיד או לא יגיד. זה הזמן לא, להיות, לא לקפוץ אה, להיות דונקישוט, באמת שלא. תהיו רגועים. השוק עוד לא יודע לאיזה כיוון הוא רוצה ללכת. כן, נראה שהוא רוצה אולטיים היי, אבל זה יכול מאוד להביא אותנו לנקודה שבו נתקן. תנהגו בזהירות, תנשמו עמוק. מחר בתשע בערב אנחנו כמובן נהיה בלייב מיוחד, שנשדר את מה שג'רום פאול אומר ביוטיוב, וזה יהיה גם באקס, בטוויטר, שזה ישודר במקביל. תבואו לשם לנשום עמוק. זאת התקופה. זה היה חדשות הראשונות לבוקר.